מנכ"לית ומייסדת ארגון משפחה חדשה, ולגן שבה, אב לילד שנולד בהליך פונדקאות. ואיתכם לדבר היום על פונדקאות לזוגות חד-מיניים. קודם כל, גל, תסביר לנו איך זה להיות אבא באופן כזה של פונדקאות. תספר לנו קצת על התהליך, כי זה נשמע ככה משהו מאוד, מאוד עמום, כן. קודם כל, אני אב לילד בן שנה. עברנו תהליך של פונדקאות בהודו. מה זה תהליך? תספר לנו ככה שנבין, חוץ מהמילה הזאת הכללית, תהליכים, מה עשיתם, למי פניתם, כמה זה עלה, איפה, איך? בעצם עברנו תהליך פרטי, עשינו בירורים באינטרנט, עשינו קצת בירורים אישיים בהודו, נסענו לשם באופן אישי, ובעקבות הבדיקות שעשינו, עשינו את התהליך באופן פרטי. מה זה, עושים שופינג כזה ממש? איפה זה יותר יקר, איפה זה יותר טוב, איפה... אתה בעיקר בודק את המרפאות, אתה בודק את הרופאים, אתה בודק את המרכזים של התורמת ביצית במידה וצריך, ובסופו של דבר גם המחיר הוא משהו שהוא קובע ומשהו שהוא משפיע על התהליך. גל, אולי לדבר רגע לצעד ראשון. אני מבין שיש לך בן זוג שאתם חיים בחיים משותפים, החלטתם להביא ילד משותף לעולם. הבנתם שהמצב המשפטי בישראל לא מאפשר לעשות פונדקאות בישראל. פניתם לעולם וראיתם שהמסלול הנוח הוא בהודו. אבל המקרה האישי שלך הביא אותך לסיפור אישי מאוד מעניין, והביא אותך להקים עמותה או ארגון שלמעשה תכליתו לסייע לאנשים במצבכם. אם תוכל לפרט במה מדובר, בבקשה. בעקבות התהליך האישי שלנו והלמידה שעברנו בעקבות התהליך, החלטנו להקים ארגון שבא ועוזר לזוגות במצבנו, או זוגות שהם זוגות סטרייטים לדוגמה, שהם מתקשים בהבאת ילד בישראל. הארגון שלנו בעצם מלווה את התהליך מההתחלה, מהרגע שהילד, מהרגע שההורים חושבים על הבאת ילד לעולם. מה זה ליווי? במידע? בכספים? איך אתם מלווים בדיוק? בעיקר בליווי ייעוץ. ובסופו של דבר אנחנו גם מקשרים אותם לכל הארגונים, זאת אומרת, אם זה בעניינים משפטיים. מה הקשיים שצופה עכשיו בבית, ובאמת, או זוג שצופים בבית ונזקקים באמת לשורת פונדקאות, מה הקשיים שצפויים להם, שאתם לא ידעתם בתחילת התהליך, שכרוכים באותו תהליך סיזיפי? ואיך אתם יכולים לעזור באותם קשיים? קודם כל, קשיים בהיריון זה קשיים שיכולים להיווצר גם אצל זוגות בישראל, לדוגמה. התהליך הוא תהליך מאוד מורכב, ואתה צריך לדעת את כל המכלול של הדברים כשאתה מגיע לתהליך פונדקאות, שזה בעצם הצד המשפטי, הצד הרפואי, הצד הכספי, וגם צריך לקחת בחשבון שיש פה מאמרות נפשיות מאוד כמה קשות. זה, כמה זה בערך עולה? אם אתה לא חייב לומר, אם זה אישי מדי. תראה, סדרי גודל של נבין. נסיעה והאימוץ עצמו וכל המסמכולוגיה. זה יכול להתחיל בסביבות $30,000, זה הסכום התחתי, וזה יכול להגיע עד ל-90, 100, 120, 130. אבל לא ברור לי, מה זאת אומרת יכול להתחיל? מה זה, כמו שיוסי שאל, מה זה שוק? זה בעצם... יכול להתחיל מה זה, כזה פער מחירים? בעצם תלוי איפה אתה בוחר לעשות את התהליך. אם אתה בוחר לעשות את זה בהודו, בתאילנד, המחירים הם יותר נמוכים, הם מגיעים באמת לסכומים שאנשים כן יכולים להרשות לעצמם. בין 30 ל-50 או 60, תלוי באמת כמה התהליך מורכב וכמה הוא מסתבך. אז... עוד מילה מסקרנות, ושוב אתה לא חייב לענות, כי זה פשוט סקרנות אישית שלי. האם אתם רכשתם ביצית בארץ והפריתם אותה מזרע של אחד מכם, ושמה בחול הכנסתם את זה לתוך רחם של עודית? איך זה עובד? בעצם אתה בוחר תורמת ביצית. התורמת ביצית מגיעה ממדינות שבאמת... שהיא לא קשורה לפונדקאית. היא לא קשורה לפונדקאית. התורמת ביצית היא אישה נפרדת, שאתה בוחר את התורמת הביצית שלך, ואתה מטיס אותה, אם אתה רוצה, אז אתה מטיס אותה למדינה שבה החלטת לעבור את התהליך פונדקאות. שם מתבצע הליך של שאיבה. זאת אומרת, בעוד הוא זה רק בטן, רחם להזכיר. בואי נדבר רגע על כל הליך הפונדקאות, שאנחנו שמענו שגם עבר מאמורות, וגם יש פסיקה חדשה שעוד מעט נגיע אליה. מה זה בעצם התהליך הזה פונדקאות, ובעצם מה המצב המשפטי בישראל, ולמה אנחנו נזקקים להגיע להודו או לארצות הברית? אז קודם כל, הטכנולוגיה היא יחסית פשוטה. אפשר שתורמת הביצית תהיה גם נושאת ההיריון, ולזה אנחנו קוראים פונדקאות קלאסית. בדרך כלל,
ביצית, כשם שיש בנק זרע, יש בעולם בנקים בהם מוחזקות ביציות. ניתן במדינות, אי אפשר אגב לקחת פונדקאית ישראלית או לרכוש ממנה תרומת ביצית ולהטיס אותה מחוץ לישראל. בישראל יש איזשהו חוק, תכף נדבר עליו. באופן עקרוני, מי שרוצה לעבור הליך פונדקאות בחול, רוכש אצל אישה אחת את הביצית. האישה האחרת... מה החוק אומר? בואי תראים את המתווה של החוק, המתווה הכללי של החוק. חוק הסכמים לנשיאת עוברים, זהו חוק הפונדקאות, קובע באופן עקרוני רשימה סגורה של מי יכולה ליהנות משירותי פונדקאות ומי יכולה להיות הפונדקאית. הנהנית, לצורך זה האם שתגדל את הילד, מוגבלת בגיל, עד גיל מסוים, חייבת להיות בזוגיות. זאת אומרת שמכלל זה אנחנו מוציאים את הרווקים ואת בני הזוג מאותו מין. הם לא יכולים ליהנות משירותי פונדקאות בישראל. הפונדקאית עצמה, גם פה יש מספר מגבלות, איננה יכולה להיות קרובת משפחה, חייבת להיות בת אותה דת, חייבת להיות בגיל מסוים. עירית, את בטח קראת על המקרה של אורה מור יוסף, הנכה בת 46. קרם זה הזה בארץ. למה, במה מדובר ולמה, את יודעת מה? יש לי חברה, תחמדה מאוד, לאה שנירר, שהיא מהמושרות, היא עכשיו נושאת דגל, למה להגביל גיל? כל אחד שרוצה ילד, מותר לו. אני לגמרי מסכימה, אגב. את מסכימה איתה? לגמרי מסכימה עם כל העניין הזה, ההגבלות המטורפות שאנחנו מכילים על עצמנו, כי נשאלת באמת השאלה בתור מה. איש מאיתנו לא ביקש להיוולד. זו אקסיומה. כן, אני חושב שבמקרה הזה לא דובר שם את הבעיה של גיל. דובר שם בעיה נוספת, לא רק בעיה של גיל. גם אם בעיה. לו אין בעיה, הרי אדם יכול להביא ילדים לעולם. וברגע שיש בעיה, פתאום קמה אגודה שלמה וציבור שלם שעוצר אותו, בתור מה ובתור מי. אבל המקרה האחרון של אותה בחורה, אורה מור יוסף, שיושבת על כיסא גלגלים, והצליחה לעבור באופן חוקי לגמרי את כל שלבי ה... הורות, ההולדה, ונולדה תינוקת, ועכשיו המדינה... אגב, מביצית שהיא לא שלה, נכון? ובאמצעות גם תרומת ביצית, גם תרומת זרע, ובאמצעות פונדקאות. אבל כרגע נעשה התהליך. אין, שהוא לא הפיך. המדינה תמסור את הילדה הזאת. הילד כבר קיים, כן. הילד כבר קיים, והילדה הזאת... הילד כבר שלה, ועכשיו נותנים אותו למשפחה אומנת. והמדינה תממן את זה, זה כבר יעלה כסף למשלם המיסים, ממה שחששתם בדיוק, זה מה שקורה. וברור לחלוטין שאותה אהבה, חום ואחריות ומסירות ורצון, אי אפשר יהיה להעתיק למישהו אחר. הגברת הזו זה מה שהיא רצתה. למרות שאין לה כל קשר ביולוגי. זו כבר אין לה שאלה. אנחנו מאמצים ילדים שגם אין לנו קשר ביולוגי, אבל כאשר מול המוזניים, על כף המוזניים מונחת השאלה, אז ברור. היתרון שלה ברור. אני רוצה רגע לחדד את השאלה הזו, בדיוק השאלה שיוסי שאל, אני רוצה רגע לחדד אותה. באמת, כאשר המצב המשפטי הוא מאפשר גם בחול, לעבור הליך של פונדקאות, כאשר אתה מראה זיקה ביולוגית לילד. כלומר, שהזרע או הביצית שלך... של גברים, הזיקה הביולוגית היא ברורה, עושים בדיקת דנ"א. איך בוחרים? סליחה, אני לא אשאל אותו דווקא. איך בוחרים? למה דווקא הם שני גברים או שתי נשים? אז איך מחליטים... אין פה איזה... מה מחליטים? נניח, מאיזה... זרע של מי. זרע של מי או ביצית של מי. נכון, לגבי גברים, הם לא פעם מתלבטים. אצל נשים הבעיה פחות גדולה, כי הן נושאות את ההיריון בעצמן. וכל גבר ירצה תמיד מן הסתם. אני רגע, אני רוצה... הגברים, זה באמת עניין מאוד סובייקטיבי. לעתים הם לא רוצים לדעת. הם בינם לבין עצמם, ואחר כך גם כשעושים את הבדיקה, הם שומרים עליה בחשאיות. אנחנו משלימים את התהליך ברישום שניהם כהורים. ומאותו רגע, אין לזה משמעות. עורך דין רוזנבלום, אני רוצה להגיד, הייתה גם איזושהי התפתחות של היועץ המשפטי לממשלה בעניין של פונדקאות. מה ההתפתחות האחרונה? אחד הדברים המעיקים מאוד על אנשים שמביאים ילדים באמצעות פונדקאית, זה רישום ההורות של שניהם. כאשר מדובר בבני זוג מאותו מין, בן הזוג נושא DNA יירשם כאב, כי הוא אכן האב הביולוגי, ובן זוגו יצטרך לעבור תהליך של אימוץ. מבחינה משפטית הוא יצטרך, הילד יוכרז כבר אימוץ והוא יאמץ את הילד, הליך של נמשך מעל שנה ואף יותר. בבית משפט. בבית משפט. הציע היועץ המשפטי לממשלה לעניין זה להעתיק את הפרוצדורה של חוק הפונדקאות, שאומרת, נרשום את ההורה האחר על פי צו הורות. גם בית משפט, אבל כל הדרך של הבחינה והבדיקה והשנה הזו שהוא עובר,
נייתר אותה, נקצר אותה, הוא יוכרז כאבי הילד וירשם כאבי הילד, זה באמת יחסוך המון זמן, כסף ועוגמת נפש, הוא יוכל להיות אב מיד. משפט לסיכום, אולי לסיום אפשר, עד כמה עורכת המוזים ובלום הוגה, אתם מאמינים שהמצב בישראל ישתנה במובן הזה שנוכל לראות פונדקאות פה בישראל? אני מאמינה, אני מאוד מאמינה. ב-2002 הגשתי את הבג"ץ שנראה אז בלתי אפשרי ופסלו אותו. מאז 3 ועדות הוקמו, ועדה אחרונה, ועדת מור יוסף, שהמלצותיה פשוט רחוקות שנות אור ממה שקרה והן לטובת... רגע. באיזשהו מקום, תחשבי על זה אולי לתוכנית הבאה. חוץ מזה שאני רוצה שתביא את אור המור פעם אחת התוכניות שלנו, תחשבי איפה נעצור. מחר מרימים טלפון או באינטרנט, תזמין לי בבקשה 3 ילדים. לא צריך להיכנס להיריון, לא צריך לעבור תהליכים, לא צריך לסבול. מטרון חלקלק, צריך נורא להיזהר בזה. אבל אנחנו לא צריכים כל כך לחשוש, כי אנחנו רגולטורים די מנוסים, ואנחנו נדע איפה לעצור. עם כוחות כמוך, אני לא יודע אם הרגולטורים יאמרו, לא חשוב, אנחנו צריכים לסיים. קהל, משפט סיום. אני מאמין שמדינת ישראל צריכה לאפשר לזוגות חד מיניים להביא את ה... לאפשר לזוגות חד מיניים בעצם לעשות את הפונדקאות בישראל. היום... גם ככה אנשים עושים ועוברים את התהליך בחול, הם עוברים הרבה מאוד מסוכות בדרך על מנת להגשים את החלום. המדינה אגב לא שילמה כלום לכל התהליך הזה. היא לא משלמת כלום, היא לא חלק מזה. טוב, חבל מאוד, אנחנו באמת יכולים לצאת פה בקריאה למדינה שתיתן סעד לאותם זוגות שרוצים עזרה ורוצים לממש את זכותם לאוטונומיה ולהקים משפחה בישראל. המדינה תיתן והם לא, אז אנחנו רואים שהם מוצאים את זה בחול. לכן כדאי. כן לשקול מחדש ולהביא את זה לכאן. תודה רבה.